פרופסורית. מלמדת במכון הטכנולוגי לחירשים ברוצ'סטר. טכניון. זה המכון הטכנולוגי, כמו המכון הטכנולוגי בחיפה, זה דומה, בערך, פחות או יותר. היא מלמדת שם ברוצ'סטר. יש שם כיתות מיוחדות, ותכף תסביר. שלום לכולם. שמי דיה ג'ויי שלופר, אתם יכולים לראות. ככה אני מסמנת את שמי. כפי שהיא אמרה, אני מלמדת חרשים במכללה של חרשים. יש קבוצה של חרשים בתוך אוניברסיטה של שומעים. זה שונה ממה שג'יי מלמדת. אני מלמדת כיתות בתוך אוניברסיטה. אני למדת לימודי חרשות. ומחקרים בנושאים של חרשים. זה חוג שמתמקד למעשה בלימודי חרשות. חינוך של חרשים, תרבות של חרשים, הצגות, מוזיקה, סרטים, דברים שונים שחרשים מעורבים בהם. סיפורים, היסטוריה, דברים שמעוררים גאווה בקהילת החרשים, בתרבות שלנו. יש אנשים שומעים שמלמדים ולומדים גם על התרבות של החרשים בארצות הברית. אני מלמדת בלשנות. אני מסבירה שהמחקר שלי, אתם יכולים לראות פה במצגת, יש הרבה מאוד מחקרים, הרבה מאוד אנשים שקשורים לשירותי בריאות, של חרשים. דברים שקשורים לאינפורמציה ומידע. מחקר לגבי התקשורת של לקבל אינפורמציה לשירותי בריאות. אנחנו אוספים מידע. לימודי בריאות. בעיות שקשורות לתרגום. אנחנו לומדים לעבוד ביחד בתור קהילת חרשים ולשפר את התקשורת, לשפר את שפת הסימנים, גם באמצעות וידאו. זו המומחיות שלי. זאת תלמידה שמעורבת במחקר, שאנחנו עובדות יחד. שהיא למדת מתורגמנים באוניברסיטה. להיות דו לשונים. שפת סימנים אמריקאית ואנגלית. ואנחנו גם משלבים בריאות. זה הוקם לא מזמן באמריקה בפעם הראשונה. זה מחקר ממש חדש לעכשווים. ועכשיו אני למעשה משלבת גם מלמדת. תרגום וגם את המחקרים. והמטרה היא לשלב את האנשים ולשפר את השילוב בחברה.